את יכולה לזרוק לי את זה בבקשה? מה את עושה? תגידי, אני נראית לך מחלקת הברואה. פשוט חושבת שהנוחות שלכם זה האושר שלי. מה זה? מה זה מה? אתה מרשרש. למה כל הדפקטים נופלים עליי? רמזי. כן, מסגדה. היי! וואו. רק להרוס היא יודעת. הנה, אין את הכל זאת. וואלה, הנה, רגע! לקוחות עשויים לנהוג בחוסר תרבות. מחפשים צרות, ורק רואים אותי, כאן חושבים פעמיים אם כדאי להם. הראית לך את לוחות הברית? לא! סגור. סגור. סגור!